בפועל אירועים, חוגים, הלימודים למחר, האוניברסיטאות, הכל בוטל. פתחנו גם את המקלטים. נא לא להיות סקרנים, לא לצאת החוצה להתקהל, ולעבור את התקופה הזו כפי שעשינו בעבר. תודה רבה לך, ראש עיריית באר שבע, רוביק דנילוביץ'. כפי שאתם רואים, כאן בבאר שבע משדרים עסקים כרגיל, ערב שבת שלב שהופר בעקבות מתח טילים שנורא אל לב ליבה של העיר. כן, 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 כמובן. נמצא איתנו עד ראייה, שהיה עד לנוכח... לנפילה של הפגז. הטיל. כן. כן, מה שמך, אדוני? אני בבר זגורי, אני, יש לי פה את מלך הפלאפל המקורי שקיים כבר כמעט 30 שנה וכולם מכירים כן, אותו. כן, אוקיי, אוקיי, אבל מה בעצם אתה יכול לחדש לנו על פגיעת הטיל? טוב, אני ואשתי, חכה רגע. ויבי! ויבי, בואי, בואי, בואי. אל תתבשי, זה מהטלוויזיה, הם רוצים לדעת על ההתרסקות של הפגז, בואי. עכשיו, אני ואשתי ישבנו פה בעסק שלי במלך הפלאפל המקורי, כמו שציינתי לשעבר, כן. ופתאום התחילה הזעקה. אתה נהיה משוגע, ברגע אחד, אתה מבין, אתה לא יודע לאן לברוח, אתה לא יודע לאן לרוץ, אתה נהיה משוגע. והטיל נפל ב... חכה. עכשיו, אני ואשתי התחבנו מתחת לדלפק, ואני שוחחתי, בגופי על גופתה של אשתי פה. אמת, ויבי? אמת, אמת. עכשיו, בדיוק. עכשיו, חיכינו. חיכינו, אני אדם מאמין, אתה מבין? אני מאמין שבורא עולם בחר שלא להפיל את הפגז על המלך הפלאפל המקורי, ומזל שהרסיסים פה פגעו בדוכן הזה. כן, מה זה הדוכן הזה? הבנתי שגם זה דוכן פלאפל. זה שהיה... חירבה שכבר סגור כבר כמעט 30 שנה. מזל שהרסיסים פגעו שם, אתה מבין? זאת לא חירבה, מה... זה היה המלך הפלאפל המקורי, המוכר בשם לאפל, והוא היה שייך לאבא שלי, זיכרונו לברכה. בסדר, מה זה משנה עכשיו? הוא רוצה לדעת על הנחיתה של הפגז. אז תספר לו אתה. אני מספר לו. בסדר. אנחנו תושבי באר שבע, לא כמו תושבי המרכז הפחדנים, שחצי טיל גרד שנפל עליהם במבצע ענן, והם בטראומה עד היום. כן, פה, אנחנו... פה העיר הזאת, האזרחים חזקים, ושהאויב שלנו יראה שתושבי באר שבע לא פוחדים מכלום. לעם עם ביצים לא מרביצים, ושילמדו על מי להתעסק. כן, אנחנו... מי להתעסק? זה מיקו. שתוק.